מצאתי מישהו רמה 200 נודר. what the fuck 200 איזה חרשנוביץ' נודר. אני חרשנוביץ', אני רמה 200. נכנס עם הרובה במשחק מרימים ידיים והרגעתי לבינתיים את החבר'ה וולשטיין. טוב יאללה חברים, כן אני זז לבינתיים. הבחור חרשנוביץ', הבחור איתי חרשן, הוא נכנס אל המשחק ומתחיל פה בלגן. אני יושב איתו בלובי לידו שיבול קטן, כל נשק שלו מיטיק, אצלי הכל לבן. נכנסתי לארנה, חיממתי את הידיים, מרים לי פעם סגול, בום בראש 200. אני מצאתי מישהו רמה 200 נודר. what the fuck 200 איזה חרשנוביץ' נודר. אני חרשנוביץ', אני רמה 200. נכנס עם הרובה במשחק מרימים ידיים והרגעתי לבינתיים את החבר'ה וולשטיין. טוב יאללה חברים, כן אני זז לבינתיים. הבחור חרשנוביץ', הבחור איתי חרשן, הוא נכנס אל המשחק ומתחיל פה בלגן. אני יושב איתו בלובי לידו שיבול קטן, כל נשק שלו מיטיק, אצלי הכל לבן. נכנסתי לארנה, חיממתי את הידיים, מרים לי פעם סגול, בום בראש 200.